אחים ואחיות יקרים וחשובים, הנה אנחנו כבר נמצאים בסייעתא דשמיא אחרי חג כיפור, אחרי היום הענק הזה של מחילת עוונות. כולנו ברוך השם נקיים, לפני השם תטהרו, מיוחדתכם כשנים כשלג ילבנו. אנחנו מחיל אל חיל מהכיפור לתוך הסוכה. דוד השם אורי וישעי, אומרים חז"ל אורי זה ראש השנה, וישעי זה יום הכיפורים. כי הצפנני בסוכות, זה חג הסוכות. אז הנה בחג הסוכות אנחנו נמצאים, נכנסים לסוכה. אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב עליו השלום. כל מצווה שיהודי עושה, זה או ביד, או ברגל, או בפה, או באוזניים. אבל מצווה שהיהודי נכנס לתוך המצווה עם כל הגוף שלו, אין, רק שניים. מצוות יישוב ארץ ישראל וכניסה לסוכה. כל הגוף נכנס לתוך המצווה. אמרו עוד חסידים, גם מקווה שאדם נכנס לטבול. אבל באמת אפשר לראות מה המעלה של סוכה. צילד עם המנותה, אומר הזוהר הקדוש, צל האמונה. שהיהודי יוצא מכל המסגרות של העולם הזה. אין אף אחד. נכנס למסגרת של הקדוש ברוך הוא. לתוך סוכה שיש שם צילד עם המנותה. שיש שם קדושה וטהרה ושיבה ושפיזין, עילאין קדישין. ואדם יושב ומושפע עליו שפע אינסופי של טוב. לכן, ושמחת בחגיך, במיוחד זה נאמר על חג הסוכות. סתם חג בגמרא זה סוכות. צריכים להיות שמחים מאוד, להיזהר לא לכעוס בסוכה. כמו שהוא כותב הרב, מרן הרב עובדיה, שאדם שנמצא בסוכה צריך לראות שנמצאים שם אנשים רמי מעלה. זה ושפיזין וחופף עליו השכינה. אז נהג בכבוד, נהג בצורה ראויה, לא בצעקות, לא בצורה לא מתאימה. בוודאי על ידי זה שהאדם ישמור על קדושת הסוכה, ישמור על עצמו וישמר מכל ההלכות, לא לאכול דברים שעשו לחוץ לסוכה. אם יחמיר אפילו לשתות מים בסוכה, מעלתו גדולה, ונהנו ארבעת המינים, ולשמח את בני המשפחה. ואז ודאי רבותיי על ידי זה, שאנחנו יוצאים מיום כיפור לתוך הסוכה שכתוב בחז"ל שזה כמו גלות, אנחנו יוצאים לגלות מהבית, ודאי על ידי זה השם יוציא אותנו מהגלות המרה והנוראה ברחמים, ונזכה לגאולה שלמה בקרוב, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, חג שמח לכל...